נורא אחי. אין זמן לבכות אחי. זה כמו לשתות מים לשלוקים מג'ריקן ענק. אין אחי, אתה לא יכול להכיל את זה, עזוב. חייבים לנצח. אנחנו נמצאים פה בחווה שלנו, חוות עמק תרצה היא נקראת. והראל היה שותף פה לדרך, להקמה של החווה לאורך כל הדרך. בא לי לא להיות עצוב בסרט. בא לי להיות, לא צריך להיות שמח, אבל צריך להיות אופטימי אולי. כן. איך שפרצה המלחמה, הראל ירד לעזה, הצטרף למסגרת של יחסם גבעתי. היה עם הכוחות הראשונים שנכנסו לתמרון. הוא הצטרף לחפ"ק של מפקד הפלוגה, קראנו לו חפ"ק השם, כי היו חבר'ה דתיים חדורים באמונה של צדקת המעשה שהם עושים, שאנחנו עושים. הוא הרגיש שהוא רוצה להיות ממש בקו הלחימה מול המחבלים. באדם בן 33, יש לו עסק עצמאי. שכח מזה והלך כאילו, לא עניין אותו כלום. הוא אמר לי, 8 אנשים חייבים לי כסף, אני לא יודע איך אני עושה, אני אסתדר. כל בית שאנחנו נכנסים בעזה, של מחד ג'באלה, של נבי ג'באלה, של מגד ג'באלה, יש תמונה אחת, אחי, תמונה של אל-אקצא, הם רוצים אותו, והם לא מרפים ולא נח... ארץ הקדושה יקרה חמודה, לתורה ותודה תיקרא דרושה. זה שיר של רבי אברהם סלן, ארץ הקדושה הוא נקרא. סבא אליהו היה שר את השיר עם דמעות בעיניים מתוך כיסופים עמוקים לארץ ישראל. והראל הזמין את הפלח הזה לזכר סבא אליהו היקר שלנו. מורה בשלמותך כי את הנבחרת, בינה מיוקרת ואבן הראשה. אני חושב שהשיר הזה מאוד מאוד מאפיין את הראל בהיבט הרגשי שלו. הוא ידע שאת ארץ ישראל אנחנו נקנה אותה רק עם כיסופים עמוקים מאוד ורצון עז. הראה בו הרבה אש ורגש. הוא מאוד מאמין בצדקת הדרך. מאוד חשוב לו לשכנע את האחרים. גם בתור בחור חילוני יצא לי להשתתף בהרבה יותר מנחות במלחמה הזאת מאשר ב-20 שנה האחרונות, אני חושב. בכניסה האחרונה אמרתי לו, אולי תנסה רגע לסיים את העבודה שלך, תחזור ללחימה אחרי זה. הוא ביטל את זה, אמר לי, לא, אין מצב, קשה לי לחזור, קשה, אבל לא עושים דבר כזה. ואין שום סיבה בעולם שמישהו אחר ירג ולא אני חס ושלום. נלחמים, אנחנו שמה וזהו. ושם במסגרת הזו הוא בעצם נפל. מצטייר לי איזה ציור בראש של רואים את הראל רץ עם וסט ונשק. עולה בסערה. ורץ לשמיים, זה ממש כאילו מרגיש ככה, כי הוא ממש רץ לשם. שילוב מיוחד של איש שהוא עושה רושם מאוד קשוח. מצד שני, אתה רואה כמה עדינות יש בו. לפעמים את האויבים שלנו זה מבלבל, אני חושב, הדברים האלה. כי הם טועים וחושבים שהרגישות הזאת זה חולשה. וזה אחת החוזקות הכי חזקות שיש לנו. אצל הראל זה היה חזק מאוד.